אז מה קורה חברים? כאן ראי רפאל בעוד סרטון אדיר. היום אנחנו הולכים לעשות משהו מאוד מטורף. אם הוא לא יעבוד, לא נורא, תנסו שוב, אולי הוא יעבוד. היום אנחנו הולכים להשתמש במלח וביצה. אני הולך לשים את המלח. שמים אותו בצד, לוקחים את הביצה, אתם רואים את השפיץ? אז אנחנו שמים ככה נראות. אפשר גם ככה קצת לעשות. אפשר גם לנקות את היד אם אתם רוצים. תראו איך הביצה עומדת בלי שאני מחזיק בה. תסתכלו מאחורה שאני לא עומד. ניכנס לו. אבל בזהירות ממש, כי אם אתם לא תעשו את זה בזהירות, זה יצא לכם סתם וזה לא יעמוד. ויותר רק שתדעו, אין מלח. רק מוציאים את כל השאר. לא נורא. העיקר שהצלחתם. טוב, יאללה ביי.